אני רואה שיש להם שם כיסוי לקריות, לכיסאות. זה יופי. כשהתכוונת שאת רוצה נוף, לא התכוונת לדבר כזה, נכון? לא. שאמרת לה, אני רוצה קצת ויו. חשבתי שתביא לך איזה מבט כזה לים. לא, יש באינטרנט שכאילו יש ממש, יש וילות חלקם ממש רק לים. לא, זה הרבה יותר יפה. זה הרבה יותר יפה. את גם רואה את הים פה, ואת רואה גם את הים שם. כן, וגם אי כזה באמצע. ועם כל הכפרים האלה. מה זה יפה? משהו, מה זה יפה. הנקודה מדהימה. יולי שלא יעבור. לא הולכת לשם. נשאר. זהו מתנחלים? את חושבת על הרגעים האלה שתשבי בסלון בבית ותראי את זה ביוטיוב? די. איזה יופי. יואו, בחיים לא ראיתי כזה רע, אז כיף.